שלום, זה ספרון חוברת אשת חיל. כמו שאתם רואים, זו חוברת מאוד מאוד יפה, שאפשר לעשות עליה כיתוב בצבע זהב לבת מצווה או לכל אירוע של נשים, בת מצווה וכו'. הספר הזה הוא מכיל את כל התפילות של האישה, כגון הדלקת נרות והפרשת חלה והרבה הרבה דברים, הכל באותיות גדולות. חוברת ממש שהיא שימושית, וכמובן שאתם יכולים להשיג את זה במכון הקודש, ואפשר כמובן להדפיס את הכיתוב שאתם רוצים על הספר, ספר באיכות מאוד מאוד גבוהה, ונתראה בשמחות כמובן.